משהו אחר לגמרי. אחרי שהתרגלנו לסדנאות לכל דבר כמעט, קבלו את הדבר הבא, סדנאות למציאת זוגיות. כן, יש עכשיו לא מעט מדריכים ומאמנים שמוכנים לספק לכם ולכן מחפשי אהבה עצות וטכניקות למציאת בן זוג לחיים. כמו שרותי שילוני גילתה, זה כרוך במשימות לא פשוטות, בטח לא מול המצלמה. אז קבלו את המדריך המעודכן לזוגיות המאושרת. הנה. זו הפעם הראשונה שאני מודדת סמלת כלה. מרגש? מאוד, מאוד. חצאית, שאת רואה גם כלתית מאוד. היא מהממת. רוצה לראות את עצמך עם מינומה? אוקיי, כן. בהשלמת המראה. זהו, אני מוכנה להיות כלה. מתי החתונה? לא יודעת. והחתן? החתן עוד לא. בינתיים אולי מצאתי סמלה, אבל החתן עדיין אין. שמעתם נכון, לרותם אין חתן, וזה לא שהיא לא רוצה, ההפך, היא כל כך רוצה, שהיא מאמינה שזה מה שיעזור לה. אפילו נרשמה לסדנה למציאת זוגיות, והיא כאן בסלון הקלות, כי זאת אחת המשימות שנתנו לה, בדרך להעביר על הסוס הלבן. אני צריכה לצלם את עצמי בסמלת כלה, לעלות לפייסבוק ולרשום בעצם לכל הסביבה שלי שאני מחפשת זוגיות ושאני מוכנה לזה, שעברתי תהליך. היא בת 32, גרה במרכז, אקדמאית, מצליחה בעבודה שלה במשרד הכלכלה, רק בתחום האהבה, כמה שניסתה. זה פשוט לא הולך. באיזשהו מקום בסביבות גיל ה-24-25, משהו שם כנראה השתבש, ולא הצלחתי למנף מערכת יחסים בחורים שיצאתי איתם למשהו מאוד רציני. הסדנה גרמה לי לצאת החוצה מהמקום הנוח שלי ופשוט להתחיל לעבוד על זה. וזה לא נורא מביך? זה מאוד מאוד מביך, זה מאוד. אבל אם קיבלתי החלטה, אני הולכת איתה עד הסוף. ממש. וההחלטה היא? ההחלטה היא למצוא בן זוג ולהתחתן. ואם אפשר שזה יהיה עוד השנה, למרות שנשארו עוד כמה חודשים, זה גם טוב. רגל ימין אחורה, יד ימין אחורה, הגנה, לא מכניס יותר את כל הסיפורים ואת כל השטויות למוח שלי. מי שעומד מאחורי המשימה המוזרה הזאת הם בני הזוג יעל וארי לב-אור, מאמנים אישיים, שיש להם בית ספר לזוגיות. מה העניין הזה של לשלוח אותם למשימות מביכות? שהם עושים את כל הדברים ההזויים האלה, את הדברים שלא נמצאים בתחום ההיגיון. מה שנמצא בתחום ההיגיון לא הביא תוצאות, אנחנו לוקחים אותם למקומות שאין שם היגיון, שיש שם בושה, שיש שם פחדים, וברגע שהם פורצים את זה, אחרי זה הם פורצים את זה גם בחיים האישיים שלהם. תכתבו את המילה הזאת, ייאוש, פחד, אכזבות, ומתחת תכתבו ביי ביי. אני רוצה לכרות את זה במים ולתת לים לקחת את זה. הגברים והאנשים שמשתתפים בסדנה לא באים לכאן למצוא בן זוג. ההפך, זה אפילו אסור לפי הכללים. הראש צריך להיות פתוח ללימודים. חוץ מההרצאות התיאורטיות, יש גם משימות. מלדבוק בדייט שלא מצליח, ועד לשבוע שבו הרווקים והרווקות שלנו צריכים ללבוש את הבגדים הכי יפים בארון, גם כשהם רק יורדים למכולת. היה לי מאוד קשה עם המשימה הזאת, כי צריך ללכת עם שמלות כל היום, מה הקשר? לשים מכנסיים. כאילו מה, השמלות, וללכת עם נעלי עקב גם. אבל את לא מקטינה את עצמך לזה? זה להפך, זה מעצים אותך הרבה יותר, את מרגישה יותר סקסית, את מרגישה יותר אישה. שזה בעצם מה שאת צריכה לשדר לסביבה ולעולם, בשביל שיהיה לך זוגיות טובה. רגע לפני שאתם שורפות חזיות, חכו. בהמשך יגיעו אמירות מרגיזות יותר. אבל לכו תגידו למיכל שכבר שנים ישנה באלכסון, שזה לא ממש פוליטיקלי קורקט. אם אין לי זוגיות, והדייטים לא מצליחים, והדברים לא מתקדמים, אז כנראה משהו שעשיתי לא היה נכון. יש בית ספר לכל דבר, היום יש בית ספר לקופירייטרים ולשחקנים, ולכל דבר יש היום בית ספר. הכי בסיסי בעולם זה אהבה, איך אין בית ספר לזוגיות? יעל וארי ממש לא מאמינים שזה יבוא לבד. הם חושבים שמדובר בהרבה עבודה קשה. וגם ליווי אישי צמוד. לא סתם קוראים לקורס שלהם עד החתונה. זה אומר שאתם מקבלים הרבה אס-אמסים כל הזמן ב-12 בלילה? כל הזמן. לפעמים, כן. שיחות טלפון ב-12. זה קורה, לא הרבה, אבל ב-12 בלילה, כן. זה השעות שבמיוחד סוף שבוע, שהם חוזרים לדייטים, יש להם לפעמים שאנחנו ממש עושים הסכם שבאמצע הדייטים הולכים לשירותים ואנחנו מסתמסים ומתעדכנים
ועושים זה, אבל הרעיון זה שהם לא יהיו תלויים בנו. הרעיון זה באמת לתת להם כלים. היום זה יום מיוחד בשבילי, זה הכי קרוב לדבר האמיתי. זה הרצון להכריז באוזני היקום שאני רוצה, מוכנה, ועשיתי דרך ארוכה וטובה כדי להגשים את החלום. רגע לפני שרותם מפרסמת את הפוסט, זה שצועק לכל העולם שזאת לא בושה להיות רווקה ולא בושה גם לבקש עזרה. הצצה האחרונה למראה. הרי עוד שנייה הסמלה חוזרת לקולב, והתמונה נשארת בגדר חלום. זה הרגע של הדמעות. אני משתדלת להחזיק אותם, אבל זה קשה. נותנים לים את כל הדברים. כל הסיפורים לשחרר. אם תרגיל הסמלה לא יצליח, קבלו את תרגיל התשליך. עוד סוג של עבודה עצמית ברוח החג. מה שאנחנו רוצים זה לשחרר את כל הסיפורים שעכשיו הסתברו לנו בבטן, לשחרר את כל הגברים הנכים רגשית שנתקלתם בהם. את כל הנשים הדרמטיות, הסנוביות והבעייתיות שנתקלתם בהם, ונעשה את זה דרך הגוף, נעשה את זה בתנועה. אז נכון, אפשר להיות ציניים, אפשר להיות ביקורתיים, אפילו ללגלג קצת. אפשר גם להעריך את מי שלא מתייאש, לוקח אחריות, מוכן לעשות הכל, כדי לצעוד יד ביד אל עבר השקיעה. וזה הרבה מבוכה, אבל מצד שני, כשאתה משחרר את המבוכה, אתה בעצם יוצא משהו אחר, אתה מרגיש הרבה יותר מועצם. ופתאום ברגע שאתה משחרר את זה, ואתה אומר, לא מעניין אותי שכל האנשים בעבודה יראו, ושכל המשפחה שלי, ושכל החברים שלי ידעו, זה גם משחרר משהו ממך. זה מבוכה. מתגברים עליה, לומדים להתגבר על הכל. כי מה כל הזמן עומד? כי עומד בראש, עומדת המטרה, שאתה רוצה להתקדם, שאתה רוצה להגיע לאנשהו שלא הגעת עד עכשיו. וזוגיות, זוגיות טובה. טוב, טבעי לאחל להם בהצלחה.